אתה אמרת בעבר שיש הרבה קווי דמיון בינך לבין אייל גולן, ואתה רואה בו אח גדול. עדיין? מה זה אחי גדול, שמעי? לא יודע, זה ציטוט שלך, אני רק שואלת. אני ברור שאני רואה בו איזושהי דמות. אני חושב שלאורך כל הדרך שהייתי לידו, למדתי הרבה בפן המקצועי, ואני חושב שהוא עשה דרך מטורפת. למדת גם איך להתנהג לנשים? בוא נעצור רגע את מחול השדים הלא נעים הזה. לא נעים? לא. לא נעים, אין לי שום דבר, לא נגדו, ואני רק רוצה שהוא יצליח, שיהיה בריא, ואני אוהב אותו, וזה הכל.